לנו פה סופר ענק, מגוון מאוד רחב של מוצרים, אבל בעצם לעשרות מוצרים שנמצאים פה, יש איזשהו מחנה משותף אחד שרוב הצרכנים לא מכירים בכלל. מרגרינות, בלובן, מזולה, לכאורה מתחרים, אבל בסופו של דבר שניהם מיובים על ידי דיפלומט. אריאל, טייג, כל השטח הזה שייך לדיפלומט. זה שטח עצום. דיפלומט, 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 שולטים בשוק השמפו. וואלה, זה כל המדע. ג'ייקובס, פרינגלס, אוריוס, היינז, טונה, המוצר המוביל של דיפלומט, זה אימפריה. לדיפלומט, היבואנית הגדולה ביותר בישראל, יש ככל הנראה חלק בכל רשימת קניות שאתם הולכים איתה לסופר, וגם בעובדה שהחשבון בסוף הקנייה כל כך גבוה. אין מונופול גדול יותר מדיפלומט בארץ. אין. כל השאר הם תעלה מידת לעומתם. קחי את אוסם, קוקה קולה, ושסטובית. ביחד לא מגיעים לדיפלומט. בכל קטגוריה שתקחי מהקטגוריות שלו, יש לו הכי הרבה מותגים על המדע. אז בכמה הקטגוריות שאנחנו רואים פה יש מוצרים של דיפלומט? בשורה 4 עוגיות. יש לי בשורה 6, מחלקת הקוסמטיקה, שמפואים. יש לי גם בשורה 8, שזה אבקות כביסה. מה זה? זה חצי סופר. אני מבחינתי עובד מאוד חזק עם דיפלומט, מאוד. למה? כי הם יש להם את המוצרים שאין להם תחרות. ואם אתה לא תשים אותם על המדף, מה, אנשים לא יבואו? הם כוח. מבחינת סחר הם כוח. והכוח הזה, מספרים גורמים אחרים ברשתות הקמעונאיות, מקנה לדיפלומט יכולת להשיג שטחי מדף מרכזיים, וגם לדרוש מהסופרים מחירים גבוהים על מוצריהם, שמתגלגלים לבסוף אלינו, הצרכנים. אני פעם בשבוע הבא, אז אני רק עוזר להם. ממתי אתה עבד בדיפלומט, אמרת? אני מזמן כבר. מה זה מזמן? 2002. וכך במעין מעגל קסמים, הכוח של דיפלומט רק הולך ומתעצם עם השנים, עד שהגיע בשבועות האחרונים לסי. החברה הודיעה שהיא מתכננת לצאת להנפקה לפי שווי של 1.5 מיליארד שקלים. לדיפלומט יש כיום 3,000 לקוחות ב5 מדינות שונות. התחלנו בכמה מוצרים קטנים, גדלו בגלל שהם יודעים לעבוד. המוצרים שלנו על המדפים. אני בתור לקוח שנכנס לסניף, לא מעניין אותי של מי זה. מעניין אותי למצוא את המוצרים האלה על המדפים. לא, אבל בסוף מעניין אותי כמה אני משלמת, ושהסכינים האלה עולים, אתה יודע, בעולם או ביבוא מקביל, עשרות אחוזים פחות. זה כבר סיפור אחר. בינתיים, בדרום הארץ, רוני, יבואן מקביל ובעלים של מרכול קטן באופקים, מראה שאפשר גם אחרת. זה פרי שאנחנו מביאים ביבוא מקביל. אצלי בסופר זה נמכר ב8 שקלים לצרכן. ביבוא של דיפלומט ברשתות הגדולות אנחנו יכולים לראות את זה גם ב12-13 שקלים. כן, ועוד הרשתות מקבלות מחיר יותר טוב. זה הרב מחר, ג'ייקוב. אצלי בסופר 14.90 לצרכן. תחבושות אולוויז, מוצר שכל אישה צריכה. אני מוכר לצרכן 10 שקלים. דיפלומט מוכר לקמעונאי יותר יקר. אני מניחה שאתה עושה להם חיים לא קלים. כן, אבל הם עושים במקביל גם חיים לא קלים. הוא מנהל מלחמת התשה מול דיפלומט כבר 3 שנים. בהתחלה שהתחלתי להביא כמויות קטנות, הייתי מוכר את זה למקומות קטנים, לא לרשתות, כנראה זה לא הפריע לאף אחד. ברגע שהתחזקנו, הבאנו 20 מכולות בחודש, אז התחילו הקשיים ועיכובים בנמל והלשנות, כדי לקרום לך להפסיק להביא את הסחורה. מה שהתחיל בתור מקלות קטנים בגלגלים, הוביל את רוני עד למעצר, הכל בגלל אבקת כביסה. היו לי מספר קונטיינרים של אבקת כביסה אריאל בנמל אשדוד, שהמכס החליט לעכב אותם, תקעו והכל טוב. הפלא ופלא, אחרי שהסחורה הגיעה לפה, עשרות ניידות של היסם, של המכס, החליטו שהם פושטים על המחסן בתואנה לחשד שיש פה אבקת כביסה מזויפת. הם באו ו... עשו פריז על כל המחסן, אף אחד לא נכנס, אף אחד לא יצא. סצנה מנטפליקס של שיטה על קרטל סמים במקסיקו. לבוא להגיד לך שזה נורמלי, לא נראה לי, זה כאילו יד מכוונת ששלחו אותם לפה. אני מבין שהמצב לא טוב, שמשהו לא מריח טוב, ואני עולה על המטוס לטורקיה. האריזות שנתפסו לא נראו כמו אלו על המדפים בישראל, אבל לדברי רוני בטורקיה, ארץ הייצור הסבירו לו כי במפעלים השונים של המותג מייצרים את האריזות אחרת. Ariel 6 kilogramlık deterjan için konuşuyorum. Ariel'in ispat numaralarımız da değişti. Dolayısıyla farklı üretimli ürün olabilir. אבל מומחה מטעם פרוקטר אנד גמבל הישראלית, שדיפלומט מייבאת את מוצריה, בדק וקבע שהסחורה מזויפת. אני חוזר עם דוגמאות של האבקות, אני חוזר עם צילומים, אני חוזר עם חשבוניות. אתה מביא את כל ההוכחות, זה לא יכול לעזור לך. בעל הסימן, לפי החוק בישראל, הוא זה שקובע. עצרו אותי לחקירה בחשד לזיוף. בסך הכל מה אני עושה? הבאתי אבקת כביסה, להתפרנס בכבוד,
סיטואציה שבא לך, לא יודע מה, להיעלם מהאדמה, כאילו. זה סיטואציה הכי משפילה שעברתי בחיים שלי. לבסוף בית המשפט קבע כי הפקת הכביסה תושמד לאור הצהרת פרוקטר אנד גמבל, אך ההוצאות של ההחזקה הארוכה שלה יחולקו בין הצדדים. רוני מתכונן בימים אלו לתבוע בחזרה, אבל בינתיים הוא הוריד פרופיל. כמה יש פה? 4-5 משטחים? לפני המקרה הייתי מחזיק פה 400-500 משטחים באופן קבוע. הם השקיעו כסף בזה, בזמן, והצליחו. ברגע שתיקח להם את ההוגה, הם יעשו כל מה שצריך כדי לפגוע בך, כדי שלא תפריע להם. זה אומנם מקרה קיצון, אבל לדיפלומט יש שיטות נוספות לדאוג שהיבוא המקביל יישאר מחוץ לרשתות הגדולות. דיפלומט עובדים בשיטה של לייבש אותך. הם רואים שאתה מביא יבוא מקביל שוטף, הם פשוט מורידים מחיר. אם הם היו מוכרים בעבר סינגל ב6 שקלים, אני הייתי מוכר לחלק מהרשתות הגדולות ב5.80. הם חיכו לרגע על הכל והם מורידו לך שצה. ואז מה קורה? אם אני הולך עכשיו לרשת, הוא אומר לי, יש לך 3 מוצרים. אני לא צריך אותך בשלושה מוצרים, הוא נותן לי 600 מוצרים, 800 מוצרים. אם אני אקנים לך ג'ייקובס, הוא לא יביא לי את הטייד ואת הפרינגלס. לא לציטוט, אבל ככה זה עובד. למרות שמדובר בחיסכון אדיר לכיס של הצרכן. הצרכן, איפה? מי זה מעניין פה? זה כבר מזמן היה אמור להיראות אחרת. פער של 48% ויותר בסל המוצרים המיובאים בתחום הטואלטיקה בהשוואה למדינות הנבחרות בחול שהוצגו כאן. אנחנו עם זה לא נשלים. כבר שנים שהממשלה מבטיחה שלל רפורמות להגברת התחרות על היבוא והורדת יוקר המחיה בהתאם, אבל נדמה שרוב המהלכים נותרים על הנייר. זה פופוליזם זול, זה סיסמאות, תמרוקים. מה עשו לנו במדפים? שמו לי מחיר של משחת שיניים, כמה עולה בפולין? זה מעניין אותך כמה עולה דירה בברלין שאת גרה בתל אביב? אנואר היה אמור להוציא לפועל את התוכנית שתוריד את מחירי המוצרים של דיפלומט ואחרים. אבל אפילו הוא מודה שבמקומות מסוימים נתקל בחומה בצורה. ב10 שנים האלה היו נקודות לחץ מסוימות שהממשלה ניסתה בצעדים מסוימים, פרסום מחירים, קצת שיימינג, אז היה לך ירידות קטנות ואז עוד פעם תקנו. ועדיין השערים סגורים בפני היבואנים הקטנים והיבואנים מקבילים. אולם בכל פעם שהנושא הגיע לכנסת, משרד הבריאות העמיד קשיים וחששות, וכך הנושא נדחה פעם אחר פעם. יש לי פה 4 משחות שיניים, כולן נקנו בישראל, חלקן ביבוא מקביל לצורך העניין, או סו כל ביבוא מקביל, והבאנו גם מברשת שיניים למי שרוצה לנסות, אנחנו לא מציעים לאף אחד להשתמש, מישהו זייף את זה, יש פה חומר רעיל. הבעיה היא שרפורמה נפלה בכנסת. אם את מסתכלת על הפרוטוקולים, את רואה שיש שם כ5 לוביסטים על כל חבר כנסת ועל כל פקיד ממשלה. דיפלומט הפעילו פה לחצים אדירים. זאת אומרת, זה לא שהרפורמת התמרוקים נפל, זה בעצם חוסל. בסופו של דבר, בזמן שהדברים תקועים, מי שמרוויח מזה שממשיך ליהנות, זה היבואנים הגדולים, הרשמיים. זה נכון. הוכחות המיותרות האלה שמחייבות קשר עם היצרן, הן פשוט מחזקות את החזקים וסוגרים את השווקים, זה הכל. בימים אלו במשרד הכלכלה יוצאים לסיבוב נוסף בקרב הזה, בתקווה שהפעם הוא יהיה האחרון. אני חושב שהקורונה היא מה שיקבע את כל התהליך, כי בעצם היינו מוכנים כבר לפני שנה, שנה וחצי. יותר משנה וחצי? תירוץ הקבוע, הקורונה, השנה, תירוץ לכל דבר. יש לך הערכה, לוח זמנים? עד שנראה את היבוא המקביל לפתח לתחרות. הסיום שלנו כממשלה של הרגולציה המקלה, עניין של שבועות להערכתי. אבל היבואנים המקבילים כבר מזמן הפסיקו לטפח ציפיות, וכשהם מתייאשים, הסיכוי שלנו לראות ירידת מחירים ברשת המזון או הפארם הקרובה לבית, רק הולכים ומצטמצמים. בסוף היום אני עובד בשביל להרוויח כסף, לישון טוב בלילה, ואם הגופים הגדולים האלה לא ייתנו לך להרוויח כסף ולא לישון טוב בלילה, אז בשביל מה אני צריך את זה? בשביל מה? בשביל להגיד שאני רובין הוד. רובין הוד יישאר באגדות, בספרים. הצרכן להמשיך לשלם. מדיפלומט נמסר בתגובה, אנו פועלים בהתאם להוראות הדין. דיפלומט איננה פועלת נגד יבוא מקביל ומעודדת תחרות הוגנת, ולראיה עשרות שחקנים פועלים בשוק ללא מפריע. רפורמת התמרוקים היא צעד מבורך ועל כן אנו תומכים בה. לא פעלנו מעולם לעקבה ואין לנו לוביסטים הפועלים בנושא. בעניין רוני דוברת, רשויות החוק פועלות נגד זיוף מוצרים בשיתוף פעולה עם היצרנים. דיפלומט אינה צד לנושא. מפרוקטר אנד גמבל הוסיפו, אנו מחויבים על פי חוק בישראל לפעול נגד זיופים. רשויות החוק הן שפנו אלינו ולא להפך על מנת שנטפל בסחורה החשודה, ואנו נמשיך לשתף פעולה איתם בנושא בטיחותי ובריאותי ראשון במעלה. הטענה כאילו זה נעשה במטרה להגביל יבוא מקביל, הינה מופרכת.
העובדה שדיפלומט, כמו שראינו, תהפוך בקרוב לחברה ציבורית, מאפשרת לנו בפעם הראשונה לקבל הצצה לנתונים שבמשך שנים נשמרו בחדרי חדרים. ושימו לב כמה דיפלומט מרוויחה על חשבון הצרכן הישראלי. ב-2020 היא נהנתה ממרווח הפצה של יותר מ-20%, כלומר, בערך שקל מכל 5 שאתם משלמים על המוצרים שדיפלומט מייבט, מגיע בסוף לידיים שלה. וזה הרבה, כל כך הרבה שברוב המדינות האחרות שבהן דיפלומט פועלת, הרווחיות שלה נמוכה בהרבה. בעצם ישראל שנייה ברווח שהיא מניבה לדיפלומט רק לקפריסין. בעוד אצלנו היא משלשלת לכיסה לבסוף קצת יותר מ-5% מהמחזור. בניו זילנד, כמונו, מדינת אי, היא מסתפקת בכ-3% רווח, ובגיאורגיה הרווחים שלה קטנים באופן ניכר, פחות מ-2%. וזה כמובן מתבטא גם במחיר על המדף. תסתכלו על הקורנפלקס של קלוגס, למשל, שדיפלומט מייבט. אותו מוצר, אותה יבואנית, אבל תג המחיר בישראל, גבוה ב-130% מזה שבניו זילנד, וב-300% יותר מדרום אפריקה. וקצב גילוח של ג'ילט יקר אצלנו ב-87% מניו זילנד, וב-121% יותר מדרום אפריקה. אז איך זה שמעבר לים דיפלומט מצליחה להסתפק בפחות? כי אם היא לא תעשה את זה, פשוט לא יעבדו איתה. בדרום אפריקה, לדוגמה, רשתות השיווק הגדולות לא עובדות עם דיפלומט. הן כבר מזמן ויתרו על החוליה הזאת בשרשרת, והן מייבאות את המוצרים שלהן בעצמן. אבל אצלנו, 3/4 מהמחירות של דיפלומט הן לרשתות הגדולות. וככה, אנחנו ממשיכים לשלם בהן ביוקר. ועד כאן מוסף בשביל הכסף לערב. נהיה פה שוב בשבוע הבא. בחזרה אלייך, דוריה.